טוב, אז שלום, הגענו לפרק הבא של הפודקאסט שלי, של השאלה הניהולית היומית. לדעתי כבר פרק 90, אני מחשבת נכון. והיום נמצא איתי מנהל יקר, שאנחנו כבר נראה לי זה 8-9 שנים ככה באותו מרחב, אשר טפירו, שתכף גם יציג את עצמו. ואנחנו נתגלגל לנו עם השאלה שהוא בחר, אבל בוא נתחיל קודם כל בהצגה העצמית שלך. אני אשר טפירו, מנהל 6 שנתי בעמית נחשון חבל מודיעין. כן. ואנחנו 10 שנים. כבר 10 אפילו כבר? זה כבר עשור? הזמן עובר מהר כשנהנים. שנתיים הראשונות בנתניה. כן. והיום זו השנה ה-11 שלי בעצם בניהול. וואי, אנחנו נדבר על זה. תספר לך קצת באופן כללי ועל ההיסטוריה שלך ועל הניסיון שלך המקצועי, אבל גם קצת האישי. התחלתי כמורה לתיאטרון. להוראה הגעתי במקרה, ואני מדגיש להוראה, לא לחינוך. זה היה על הדרך כדי להתפרנס ולצאת מעבר לגילום דמויות של קומקום פלוס. והפסגה, אגב, הייתה אבא של בת הים הקטנה. ומהר מאוד התאהבתי. וגיליתי שאני לא מורה ואני לא בימאי על, אני איש חינוך. וברגע שהבנתי וגיליתי, אז הלכתי ללמוד את זה. לא חשבתי על ניהול בטווח הרחוק. למדתי תואר שני, מנהל מדיניות מנהיגות בחינוך, כי זה נראה לי מאוד מעניין מכל מה שבחרתי. אז למדתי לתואר שני. התחלתי להעמיק בתוך בית הספר, ביקשתי להיות מחנך כיתה, אז הייתי מחנך כיתה, רכז שכבה, עוד תפקידים, רכז ביטחון, רכז פרויקטים, ואז גם במקרה לניהול נקלעתי. ומאז אני שם. הייתי במשך, עכשיו, כל הזמן, כמה שנים ניהלתי בנתניה, 9 או 10, אז ברשמי 9, אבל 10 שנים, כי זה היה בשנה הראשונה, הייתה on and off, והשנה בעצם, תשפ"ד, סיימתי כמנהל 6 שנתי, את השנה הראשונה שלי כמנהל 6 שנתי, לפני כן מנהל חטיבה עליונה. כן. באורט ליבוביץ' נתניה. כן. והשנה עברת שינוי והגעתם למנהל חדש, אנחנו נדבר גם אולי על זה קצת אם תרצה, זאת אומרת לתפקיד חדש. אני רוצה דווקא דרך השאלה שבחרת, כי אנחנו נוכל מזה באמת לצלול למלא נקמות, אז השאלה שאתה בחרת זה, האם אתה נוהג לעשות רפלקציה על עצמך, לעצמך, כמנהל? אני כל הזמן ברפלקציה על עצמי כבן אדם. אבל קודם כל, למה בחרת דווקא בשאלה הזאת? שאלה מעניינת. כי אני מתעסק, אני כל הזמן מתעסק עם בני אדם, עם התנהגות של בני אדם. אני מקיש על עצמי. והחינוך בכלל זה דרך להתפתח. אני בכלל באתי בשביל עצמי. רק על עצמי. והרפלקציות, כשמישהו אומר משהו, מתנהג בצורה מסוימת, אז אני הולך כל הזמן על מה זה יושב, מה המתחת, אני לומד עכשיו גישור ויישוב סכסוכים באוניברסיטת תל אביב, אז מה האינטרסים מתחת? אינטרסים זו מילה אולי קצת קשה, אבל מה יושב מתחת? והתנהגות אנושית זה דבר מרתק. לכן העניין של רפלקציות ואני כל הזמן ממקם את עצמי מול זה. אני בשורה התחתונה מתעסק המון עם עצמי. זה מעניין שאתה אומר שבמקרה נקלעתי לניהול, אתה כבר עושה את זה כבר שנה 11, ואתה כן אומר שאתה כן עושה המון רפלקציות עם עצמך, על עצמך, כאדם בכלל, אולי אפילו לא כמנהל, למרות שעכשיו אתה גם כמנהל, אז מן הסתם גם על זה בעצם. כן. זאת אומרת, אתה גם לפני שהגעת לניהול עסקת ברפלקציה? זאת אומרת, באופן כללי, גם כנער, גם כילד, זאת אומרת... מאז שאני זוכר את עצמי, כן. ועם השנים גם נקלעתי לאיזו השתלמות, במסגרת השתלמות של מורים בבית הספר, בשביל גמול ההשתלמות ושכר וכאלה. אני אומר, נקלעתי כי בחרתי את זה מתוך העניין הזה של גמול ותוספת של עוד כמה שקלים לשכר, אבל גיליתי עולם, NLP. ואחרי המפגש הראשון, שהיה 56 שעות, לקחתי עוד 4 כאלה. ואחרי ה-NLP קואוצ'ינג, ואחרי הקואוצ'ינג הנחיית קבוצות, ומקלף כל הזמן, מקלף נכנס פנימה, אני לא יודע מה, אם יש גרעין בתוכו שמגיע. אין לזה סוף, אבל מכיוון שאנחנו פה בעל השאלה הניהולית, אז מה אתה מגלה
גילית, מה אתה רוצה לשתף אותנו שגילית עליך כמנהל? אז לגבי העניין הניהולי, מה שאני עושה עם עצמי, אני גם הרבה מאוד פעמים מפעיל במחשבה מול האחר, מול אנשי הצוות שלי. אתה גורם להם להיות ברפלקציה, זה מה שאתה מתכוון מפעיל במחשבה? כל הזמן. אוקיי, כאילו מאתגר אותם וגורם להם להיות מודעים לעצמם יותר. זה לא מתוך מודעות מלאה, אבל כן, אני כנראה שרכשתי שפה שאני משתמש בה. ככה אתה מסתכל כבר, ככה אתה מתנהל כבר, זה כבר באוטומט שלך כבר. כן, כי הייתי עם מנהלת שש-שנתית שעבדתי איתה, והייתי עם מנהלות, ישבנו ברעיונות של מורים. ובדרך כלל הרעיונות מיד התחילו עם התכלס, עם מקצוע ההוראה, וכמה שעות ודברים, ולא נגעו במי האדם שיושב מולי. כן. וזה דבר שתמיד גם עניין אותי, וגם קצת צרם לי, כאילו, איך לא שואלים על האדם? אז השאלה הראשונה שאני שואל זה, מה הביא אותך לחינוך? ויש כאלה שמדברים על הוראה, ואני מחזיר לחינוך. ויש כאלה שלא מבחינים בין הוראה לחינוך. כן. אז מתוך המקום הזה של שיח אל האדם, מתוך האדם, ככה אני גם בוחר את אנשי הצוות שלי. וואי, אחד הפודקאסטים הקודמים הייתה עם מנהלת משאבי אנוש, שבדיוק דיברה על זה, דיברנו על הגיוס והקליטה שלה כמנהלת משאבי אנוש, ובדיוק דיברה על זה, זאת אומרת, ממש כמעט באלה המילים, שהיא בוחרת את האנשים לפי מי האנשים שהם. מי הם האנשים? מי האנשים שעומדים? זה מה שמשנה לה וחשב. ידע, בתחום שאתה מגיע אליו, אתה יכול להתמקצע, אתה יכול לרכוש אותו תוך כדי, אבל מה שאני מחפש זה עקומת למידה, עקומת צמיחה, משהו שהוא מעבר לה, אני מגיע, מלמד, עושה, הולך הביתה. לגמרי. הרבה מעבר. אז שאלתי קודם, אני אחזור שוב, כי אני לא אתן לך להתחמק מהשאלה הזאת, שמה אתה גילית או מגלה על עצמך כמנהל, באותן רפלקציות שאתה עושה, זה יכול להיות בשנה האחרונה, זה יכול להיות שנים אחורה. אני אסרטיבי. את זה אני יודע, לא גיליתי את זה. זה לא חדש, זה לא היה תגלית חדשה. כאדם גם ידעת את זה, זה לא קשה להיותך כמנהל. אבל גיליתי שאני רגיש גם החוצה, הרבה יותר ממה שחשבתי שאני. וזה הגילוי בעצם. בהתחלה היה לי קצת קשה להודות בזה, כאילו אתה רגיש. כן, אני רגיש. כי מה זה אומר שאתה רגיש מבחינתך? למה אתה מתכוון שאתה רגיש? זה אומר שכשאני מנהל שיח, אז הוא יכול, לפעמים יש שיחות לא נעימות, צריך לעשות אותן. והשיחות מתקיימות, אחרי שהאדם יוצא, הולכת, אני מתחיל לשחזר. זאת מתבונן על מה שהיה. ויש פעמים שאני אומר לעצמי, אני שם את עצמי במקום. אני אומר, אני עכשיו בסיטואציה בצד השני, מה שמעתי, מה חוויתי. ולפעמים זה עושה לי כבד, ואז אני מזמן שוב ושואל. הרבה מאוד פעמים אני מדייק, ואומרים לי, כן, ככה הרגשתי וככה חשבתי, ואני מאוד משתדל לעשות תיקון. אתה בעצם גם במקרה הזה שדיברת על רגישות, זה הרגישות בעצם לאחר או לאחרת. אתה מזהה ברגישות אולי ניואנסים או תחושות שלהם. אתה אומר, אתה גם שם לב לזה, גם משקף או שואל אותם את זה, וגם מבקש לקבל פידבק, האם זה היית נכון או לא נכון. ואם היה משהו שעשית שלא נעים, אתה אומר, אז אתה אפילו מתקן או מתנצל. מתנצל, כן, לגמרי. משקף את זה, אומר, מתנצל. הרבה מאוד פעמים הצד השני מאוד מופתע. נכון, זה מה שרציתי להגיד, כי זה לא טריוויאלי אצל מנהלים, מה שאתה אומר לכן. נכון, הוא מופתע. וכן, זה מאוד חשוב לי. אנחנו עובדים עם בני אדם, ונכון, יש צרכים של המערכת, ובסופו של דבר אנחנו צריכים להביא תוצאות, ולעשות תהליכים, ולהעמיק בתהליכים, אבל יש בני אדם, ויש מורכבות מאוד גדולה. צריך לראות איך מגיעים לכל אחד מתוך מהתאמה שלו. כן, עם התאמה שלו. ולא להתאים אותם אליי, כי זה היה בתחילת דרכי בניהול. שלך? כן. אני הבנתי שאני מציג איזושהי עמדה, איזושהי גישה, תפיסה, ועכשיו צריכים לבוא אליי. זאת התפיסה הניהולית שלי, בואו תתאימו את עצמכם אליי, והיום אתה אומר שאתה, בצד השני, או שזה הדדי, לא בצד השני לגמרי, אבל הרבה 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 יותר קשוב, הרבה יותר משתף, והרבה יותר מגיע אל.
ולא נמצא עם האמת שלי, ולא חושב שהאמת נמצאת רק אצלי. פעם חשבתי דבר כזה. אני חושבת שזה ללא קשר מנהל, אדם, הורה, זה תמיד, אני חושבת שזה באופן כללי, זה תובנה או מודעות חשובה, שאין רק אמת אחת, ועל מנת שקשר יעבוד, ולא משנה איזה קשר זה, אנחנו רוצים ששני הצדדים יעשו דרך אחד לשני, ולא רק צד אחד בא אל הצד השני. תגיד, אז בעצם באיזה אופן אתה עושה רפלקציה? מה, זה משהו מוסדר, כל בוקר, כל ערב, כותב לעצמך, חושב לעצמך, עם פיצ'ף קס, מחבאת ליד המיטה, יש כל מיני דרכים שאנשים עושים רפלקציה לעצמם. איך אתה? ספונטני, סדור, איך אתה עושה את זה? זה בדרך כלל, הספונטני זה באוטו, בנסיעה, הביתה, בבוקר, אבל נפגשתי פעם עם יועצת ארגונית שגילתה לי את הים. חוף עצור בתל אביב. מעניין מי זאת. כן. ואותה יועצת ארגונית, הילה שמה, אמרה לי זאת אומרת, נתנה לי את זה, וזה עובד. אני מסיים יום מאוד משתדל. זה יוצא לי בקיץ יותר, בקיץ כמעט כל יום, אבל גם בחורף, בין פעם ל3 פעמים בשבוע, להגיע לים, גם אם זה לחצי שעה, ולשבת, לנשום, ולהתבונן פנימה. איזה עוצמות, אתה יודע, אתה יכול לקבל את ההמלצה הזו ולא לקבל אותה. זאת אומרת, לשמוע ולא להקשיב ולא ליישם, אבל מצאת שזה הדבר שעושה לך טוב, כי אתה מגיע לשם לבד. נכון. אתה יושב עם עצמך, על חשבון דברים אחרים, במקום לנסוע הביתה או לעשות, אתה אומר, לא, אני בוחר בעצם בי, ובשקט שלי, ובמודעות שלי, זה לא טריוויאלי בכלל. הרבה אנשים אומרים, אבל מה, אין זמן, אין מתי, איך אפשר? אני יכול להבין אנשים כאלה, כי יש לי 3 ילדים, גל, עמית ויונתן, בני 18, 21 ו-24, וכשהם היו קטנים יותר, אז לא הייתי יכול להרשות לעצמי לעשות את זה. הייתי בתוך עשייה. חיים והילדים. כן, חיים, עבודה, ילדים, לימודים, הרבה מאוד שנים. וכשזה ישתחרר, אז ישתחרר לך גם זמן? כן. אבל הרפלקציה הזו זה משהו שרק מאז שהילדים באמת יותר גדולים, והיום יום הפך להיות יותר קל, או שאתה חושב שפשוט עשית את זה בדרכים אחרות לפני כן? את העצירות עשיתי לפני כן, אבל לא כמו עכשיו. אין מה לעשות, הזמן הפנוי, הפיזי, מאפשר הרבה יותר, כי כשאתה עסוק ביום-יום, אתה עסוק בשוטף, והשוטף שוטף אותך. זה המשפט שלנו בחינוך, שהשוטף לא ישטוף. לגמרי. נזהרים ממנו. אז בעצם מנהלים ומנהלות שנמצאים היום, ואתה יודע, בתוך כל הזה של החיים, לא בכך ילדים קטנים, כי לא תמיד אנשים ילדים קטנים, אבל אתה יודע, בטרפל, בתפקיד חדש, בעומסים, בניהול ומורכב, בעצם, מה אתה יכול להמליץ או להציע להם, על מנת כן לעשות את העצירות הכל כך חשובות האלה? העצירה הראשונה, שהיא בתוך העבודה, היא חלק מהעבודה, היא תוך כדי העבודה. שום דבר הוא לא סוף העולם. אם זה לא סוף העולם, זאת אומרת, אם לא הגיע סוף העולם, אבל עד אז, שום דבר הוא לא סוף העולם, ויש הרבה מאוד אירועים והרבה מאוד בלת"מים. יש לי סדר יום מאוד מובנה, יש לי סדר שבועי, סדר חודשי, שנתי, לוח גאנט מפוצץ, אבל הבלת"מים עולים על הכל. כלומר, הלא מתוכנן שנכנס, ומה שנקרא מחרב סדר יום, אז אפשר להגיד, וואו, ולא הספקתי את זה, ולא עשיתי את זה, וזה חירב לי את העבודה, ואפשר להגיד, לא, זו העבודה, זה חלק מהעבודה. וברגע כשקיבלתי את זה, אז נפתחו דרכים חדשות, דרכי חשיבה חדשות. ה-well-being שלי, גם הנשימה שלי עם עצמי, הייתה אחרת לגמרי. כלומר, זה לישון יותר טוב בלילה. זה פחות ללכת עם תרדות והטרדות, ולהבין שזו המציאות, ואני יכול לעשות אך ורק משהו בשליטתי. מה שאני יכול לעשות, ואין לי שליטה על המציאות שהיא חיצונית ממני. שגם זה סוג של רפלקציה, שגם אם היא לא בים, או לא באופן סדור, אבל זה גם איזושהי יכולת הסתכלות בעצם על... לפעמים זה קורה, אני חושבת שרפלקציה לפעמים קורית לנו בשניות, אבל לא תמיד כולם מודעים לזה. זאת אומרת, יש אנשים באמת כמוך, כמוני, שמנטרלים את הכל, הולכים או לים או לאוטו, ועכשיו הם חושבים. ויש כאלה שעושים את זה ב-ongoing, בלי להיות ערים לזה פשוט. כל האנשים, כל האדם באשר הוא אדם, הוא חושב.
וכל החושב עושה רפלקציה כזו או אחרת. העניין הוא מה הוא עושה איתה. האם היא מודעת? האם אחר כך היא הופכת לתוכנית עבודה, תוכנית פעולה? האם אני מחליט שאני משנה? לרוב אלה מחשבות שמתרוצצות, רצות, יוצאות, מפנות מקום למחשבות אחרות וכן הלאה. אבל רפלקציה זה, ועצירה זה מה אני עושה עם זה. האם הגעתי לתובנות ומה אני עושה עם התובנות האלה? למה לדעתך אנשים באופן מודע לא עושים את זה? כי הרי יש סיבות ללמה. למה אנשים לא עושים רפלקציה? למה אנשים לא עוצרים? למה אנשים לא רוצים להתבונן על מה הם מבינים? אני לא חושב שאנשים לא רוצים להתבונן. הם לא מודעים. צריך כלים. צריך ארגז כלים בשביל לעשות את זה, וצריך עזרה והנחיה. אני חושבת שלפעמים זה מפחיד. גם מנהלים. לפעמים כשאתה עוצר, כי נגיד כמו שאתה זיהית, אמרת, אני פעם הייתי יותר אסרטיבי, עכשיו זיהית שאתה יותר רגיש, אבל יכול להיות שכשאתה עוצר, אתה מגלה דברים שאתה לא אוהב את זה בעצמך כמנהל. אני לא יודע אם זה מפחיד, כמו אם זה יושב על עניין של תיעדוף. מה זה אומר תיעדוף? כלומר, זה בזבוז זמן לעשות את השטויות. כאילו, מה עכשיו השטויות? אני אעצור, אני אחשוב, אני רץ, יש פעולות, אני עושה פעולות. כשאני פועל, אז אני משפיע ואני מנהל, וההבנה היא שלפני הפעולות, כדי שהן גם יהיו מדויקות, וכדי שיהיו אפקטיביות, וכדי שיתנו את התוצאה, וגם ישפיעו מאוד על ה-well-being שלי, אני צריך לעצור ולסדר אותם, ולראות לאן אני מכוון ומה אני עושה. אגב, דיברנו על מה אני יכול לשלוט, ומה אני יכול להיות אחראי עליו, זה על הפעולות שלי. אני חושבת שאתה עושה באמת הבחנה בין ה-doing ל-being. אני חושבת שבאמת השוטף ששוטף, הרבה באמת מנהלות עסוקים בדוין, כי גם אפשר לראות את זה, הם יכולים להרגיש את זה, זה גם לפעמים משמש איזושהי הגנה, ובאמת פחות עוצרים בעצם לביינג, כי זה באמת, כמו שאומר, גם דורש יותר מאמץ, וגם נראה כאילו באמת בזבוז זמן, מה הקשר? ואתה אומר, ואני מסכימה, אתה אומר אבל גם בחוויה שלך, שדרך העצירה, דווקא, דרך הלהיות, ולעצור ולשהות, זה גם מיטיב או מייעל את הדוינג שלי גם. תראי, אחד הדברים שאנחנו מדברים על עצירה, השעיה ותובנות, רפלקציות ומחשבה הלאה, בתחילת הקשר שלנו, כשהתחלנו להיפגש, את הצעת לצאת מחוץ לגבולות בית הספר, מחוץ לגבולות העבודה, ולשבת במקום ניטרלי, בית קפה. חשבתי שהיא השתגעת, אמרתי, בוא'נה, זו לא מבינה העניין, אני לא יודעת מה קורה פה. מה זאת אומרת לצאת מבית הספר? מה זאת אומרת לצאת מהעבודה? הרי ברגע שאני יוצא, הכל מתמוטט שם בפנים, אין כאוס. אני אחד מעמודי התווך של... ואז ברגע שעשיתי את זה פעם הראשונה, אז כן, הייתה מחשבה של, אוקיי, עזבתי שם, זה היה מאוד מוזר גם, אפילו קצת רגשות השם, כלומר, אני לא עובד, אני עובד עכשיו, אני לא עובד, מה זה הדבר הזה? איך קוראים למה שאני עושה עכשיו? כן, ואז הבנתי את הכוח של מה זה אומר להתנתק, לעצור, ממש פיזית לעצור, ולעצור זה לצאת מתחומי בית הספר, לשבת בבית קפה, ולקיים את המפגש והשיח וההתבוננות והרפלקציה והסידור של המחשבות וגם כלים שהם ניהוליים, לקבל כלים ניהוליים, או יותר נכון לסדר כלים ניהוליים, זה מאוד מאוד חשוב. הסטינג, האיפה. נכון, זה מאפשר משהו אחר. כן. כמה היום אתה מאפשר, היום, לא בהכרח היום בשנה האחרונה, אלא כמנהל, מאפשר או אפשרת לצוות תחתיך, לאנשים, למנהלים, למנהלות תחתיך, גם את העצירות האלה, כי זה משהו שלך הוא מאוד מאוד חשוב. אז כמה אתה מזהה שאתה מאפשר, יוזם עבורם? כשקיבלתי אותך לליווי, זה היה דרך אבני ראשה, שנתיים ראשונות של מנהל, והבנתי את הכוח של הדבר הזה. אז אחת הפעולות הראשונות שעשיתי, זה לקחת אותך, ושתעשי את אותו דבר עם צוות הניהול שלי, עם רכזי שכבה, עם מי שהיה מיועד להחליף אותי והחליף אותי כמנהל חטיבה עליונה, ולאחר מכן זה התרחב גם לצוות המורים. קבוצות של 6, נכון? זה היה 6, 8, שילבנו גם אנשי נשות מנהלה, מזכירות בתוך הצוות, וזה היה תוך כדי יום עבודה, כלומר זה לא בסוף יום עבודה, שעכשיו בואו ואתם מקבלים... חשבון הזמן של הבית שלהם. לא, זה חלק מהעבודה, זה על חשבון העבודה, זה צריך להיות בתוך מסגרת זמן העבודה שעוצרים,
זה גם היה מאוד מוזר, להרבה מאוד מחנכים, מזכירות, המזכירה פשוט עוזבת את המשרד, ואומרת לי, אשר, אבל אתה, הפגישות, איך? אמרתי, עזבי, שעה וחצי, אני אסתדר עליי, מה שנקרא, תלכי. וכשהיא חזרה אחרי הפעם הראשונה, היא הייתה ככה, וואו. וראיתי ממש פיזית את האימפקט, את מה שזה עשה. אחר כך את השיח שזה עורר. ועכשיו בבית הספר החדש, עבדת איתנו גם עם צוות הנהלה מורחב באופן אישי וכצוות, ושנה הבאה יהיה אותו פורמט. אתה עבדי עם רכזי שכבה, עם יועצות, עם צוות החינוך, אז לשאלתך, אני חושב שזה מאוד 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 חשוב לתת לזה מקום. ואתה, קודם כל תודה, וכמובן, ואנחנו נמשיך גם לעשות את זה, ואתה במפגשים שלך, או בשיחות שלך, או בשאלות שאתה שואל, או באחד על אחד, או בכלל, אתה חושב שאתה גם כן מאפשר להם את העצירות האלה, כשהם פוגשים אותך, האם הם יודעים על העצירות שלך, האם אתה מאפשר להם גם את העצירות, את הרפלקסיה, האם זה קורה גם מולך ואיתך? האם הם יודעים על העצירות שלי? כן. הם יודעים על קודם כל, היה להם קשה מאוד, מה פתאום אתה הולך לים, בסוף יום העבודה, או שהשבוע, בתחילת שבוע, דיברתי עם מנהלת התיכון, הייתי כבר בשעת ערב, 6:30, 7, אז אני קורא למלצר, מדבר איתו, אומר לה, סליחה, מזמין את הבירה, איזו בירה, והיא אומרת לי, אני לא מאמינה, אתה באמת בים. כאילו, מה, את חשבת שאני... גם 6:30 בערב. הים כרעיון? למשל, כן. לא, ים. אני בים. ואני מאוד שם דגש על זה, שגם אם זה לפגוש במסדרון, בשיחת מסדרון, זה לעשות את העצירה ולשאול משהו שהוא לא עבודה. משהו שהוא אחר לגמרי. עכשיו, אני רואה הרבה מאוד פעמים את האנשים עם המבט, גלגלי העיניים, שכאילו... מה הוא עושה? מה הוא שואל? מאיפה עכשיו? ואני יודע את זה, ואני אומר, אני מסביר. בסדר, אני רואה שאתה טרוד, אז בוא, עזוב את זה, בסדר, זה בסדר. כן, מה קורה? מה, איך? באישי, כן? אם אני יודע שהיא אוהדת מכבי תל אביב, אותה מזכירה והיא תודה, ואז אני אומר לה, תקשיבי, מכבי ניצחו, נכון? הפועל אדום זה לא, אז זה כבר הכל טוב. כן, משלם משהו ככה. בהתחלה לא מבינה את הקשר, מתחילים לצחוק, מתפוגג, ואני רואה שהמתח שלה וחריצי המצח נמתחים, אז אני אומר, הנה, סבבה, עשינו עצירה והורדנו... עשינו שינוי אנרגטי. לגמרי. יש לי גם שאלה, אבל גם רגע, אמירה בדיוק על מה שאמרת, שאני חושבת על הנושא הזה של ההומור, זה גם בא לך באופן טבעי, ואתה גם, לדעתי, משתמש בו במודע או לא במודע, לשלב הומור, להכניס דברים שהם רגע שנייה לא קשורים רגע לעבודה, בדיוק עושה את ההשפעה כמו שאתה אומר, שרגע, מה, אוקיי, יש חיים בנוסף, ומה אתה... נכון. הומור זו דרך שלי להסתכל על החיים, גם על סיטואציות שהן מאוד קשות, מורכבות, מאתגרות. זה כלי, הומור זה כלי ניהולי לכל דבר. אחד הדברים שחבריי וחברותיי מנתניה, כשלפני שעזבתי, אמרו לי, תשמע, אנחנו מכירים אותך, מכירים את השגעונות שלך, מכירים את כשאתה מגיע לשם, שים לב טוב, זה לא... עכשיו אמרתי להם, אני יודע, אני מודע, אבל אני מביא את עצמי. כן. ואכן, 3-4 חודשים ראשונים, לא הבין... לא צחקו מה... לא צחקו, מנהל 6-שנתי, גם כשאני מגיע לעבודה, אז אני מודע למראה שאני בא, ואני מקופטר, ואני מאוד ייצוגי. ואז יכול לזרוק איזו אמירה, איזה משפט, ובהתחלה זה היה נורא, כי לא צחקו. לא כי הם לא רוצים לצחוק, כי... לא יודע איך לאכול אותך כנראה, מה? לגמרי. כאילו, מה פתאום הוא מספר בדיחות, ומה פתאום הוא מנסה להקליל אווירה שיצאנו מאיזושהי שיחה שהיא מאוד, כן, לא פשוטה. יכולה להיות גם שיחה מנהלית עם הרשויות, משרד החינוך, לגבי החלטות, וזה יכול להיות גם שיחה עם הורים ותלמיד. כן, לא חסרים אירועים מורכבים ביום יום. וזה דברים, באמת, עכשיו, אם לא נפרק את זה ונלך עם זה ונאגור את זה, והמקומות שזה יצא, לאחר מכן, לי, אני לא יודע לאחרים, לי יכול לצאת אולי במקומות או ממקומות לא טובים. אז אני מאוד משתדל לפרק את הסיטואציה. קצת לפשט, להקליל, להכניס הומור. כן, להקליל, לא לצחוק חלילה על הסיטואציה או לאנשים, לא. לעשות שיפט, לדבר על משהו אחר, ואז אומרים לי, איך יש לך את היכולת? עכשיו אני אומר, כן, למדתי משחק, הייתי שחקן, וזה, אבל שטויות, זה לא קשור. זה לא קשור? זה לא קשור ללימודי המשחק.
זה קשור למצב התודעתי שלי. קשור לזה שאני מחליט בהחלטה, ובהרבה מאוד אימון, כי זה לא בא בקלות, לעשות את ההפרדה. זאת אומרת, כרגע, אם יש פה סיטואציה כבדה, על מנת להקל ולפשט אותה, בואו נקליל, בואו נכניס איזשהו הומור, זה יעזור אותו, קודם כל לי, אפרופו, וגם זה יוצר איזשהו משהו אחר. יש כאלה שזה מאוד קשה להם. המעברים האלה, טוב, כן, לא יודעים איך לאכול את זה. מאוד קשה להם גם בדיעבד, לבוא ולהגיד, תשמע, היה לי מאוד קשה, ואחרי שיצאנו, גם אם לא דיברתי אליך, אבל כאילו, מה, זה לא נגע בך, זה לא עשה בך, ואני יושב ואני מסביר, אני אומר, ועוד איך נגע ועשה, אבל זו הדרך שלי. להתמודד עם העניין הזה, כי הרי יש, כמו שאמרת, כל כך הרבה אירועים שהם מאוד מורכבים, מאתגרים ורגשיים, הצפות מאוד מאוד גדולות, ואני גם משתף, אני אומר, חבר'ה, זה לפעמים, אני שואל את עצמי, למה אני צריך את זה? כאילו, למה? זה עלה פה בשיחות עם מנהלים, לפעמים, בפודקאסטים הקודמים, למה אתה... יש לזה גם השלכות לגבי... גם מה אתה עונה לעצמך? למה? למה אני צריך את זה? כי אני משמעותי, כי זה מאוד מאוד חשוב לאחרים, ואני רואה מה זה עושה להם. כן. ואני חושבת שאותן הפוגות... עם אשתי, אין היא היקרה, שתזכה לחיים אמן. אני מגיע הביתה, ואז כמו כל זוג מדברים על העבודה, ואני פחות מדבר, לקח לה שנים, להבין היא הבינה, אבל להשלים עם זה, שאני לא תמיד רוצה להביא את זה הביתה. עכשיו, לפעמים זה יוצא בשולחן הערב, במיוחד בשישי, אנחנו עם 3 הילדים, ומדברים, אז אני מוציא, ואני אומר, הייתה סיטואציה לפני 2-3 ואיך לא סיפרת לי? אולי שחררת את זה בים. כן. ואני מסביר, אני לא רוצה להכניס את זה הביתה. אני לא רוצה, אני משאיר את זה בחוץ, ואני בא הביתה, אני רוצה לבוא עם משהו אחר. משהו אחר. ברגע שאני מתנתק מהסיטואציה, ומתרחק ממנה, אני יכול לדבר עליה, אני יכול לספר. אני חושב שזה גם מה שעוזר, בגלל שהם היום כל כך אינטנסיבי, אז גם המעברים, גם הניתוקים, גם ההפגות האלה עוזרות להצליח להיות בזה יותר זמן. כי אי אפשר לאורך זמן להיות בכזאת אינטנסיביות, בלי צחוקי, בלי הקללה, בלי ים, בלי ניתוקים, אחרת זה נורא נורא עמוס כל הזמן. אז מצאת לך את הדרך בעצם לאותן עצירות, נשימות, הפגות. כי זה לא היה ככה כל הזמן. זה היה... זאת למדת את זה. למדתי את זה. אחד הדברים שזעזעו אותי, בוא נאמר ככה, הייתה אמירה של הבן הגדול שלי, יונתן. אבא, אולי תהיה פחות מנהל, פחות מורה. בבית? הוא הרגיש אותך כזה בבית? כן. כי הבאתי את השפה, את האטיטיות, את ה... לא עשית סטופ ואמרת, עכשיו אני בבית, אני מתנהג אחר. לא. ואגב, רפלקציות זה משפט נשאר לפני. שהיכה בי, כן. הרבה מאוד פעמים אני מוצא את עצמי גם עם אנשי צוות, שאני אומר, תשמע, לפני 10 ימים, לפני שבועיים, אמרת, הוא שכח בכלל. כן. אני חוזר לשם ואומר, תדע לך שזה השפיע עליי באופן כזה וכזה, ותודה. אני חושבת שגם הזיכרון שלך, ולהסתכל אחורה, וגם לשקף את זה לאנשים, וגם להודות, זה לא מובן מאליו בכלל. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, אז אמרת משהו, חשבתי, השפיע עליי, תודה על זה, זה גם לא מובן מאליו, אבל פה הרגישות שלך. אני רוצה, כי אתה לא מאמין, אנחנו תכף לקראת סיום, אני מלא. מעניין אותי, אם יוצא לך להיות בחברת מנהלים שהם לא, כן ולא מנהלי בתי ספר נוספים, בין אם זה כן ובין אם זה לא, והאם אתה מרגיש שזה ייחודי, אותן עצירות ורפלקציות שאתה עושה, כן, כי כשאני מספר את זה, משתף את זה, אז הרבה לא... מנהלים קולגות. איך אתה יכול לעשות? כן. זו שאלה איך? זה בלתי אפשרי, איך? ויש גם אמירות של, כמו שאמרתי קודם, לגבי תיעדוף, שזה בזבוז זמן. כן. כי צריך לנהל, וצריך לנהל, צריך לעשות ולהיות בדרך. אבל איך אתה יכול לעשות קריאים, כשאומרים כאילו, אי אפשר לנהל ככה כמו שאתה מנהל? או שהם פשוט, הם היו רוצים והם לא יודעים לעשות את זה? אני לא יודע, ממה שאני מרגיש, מבין, הם מסתכלים על איזה עוף מוזר, והרבה מאוד פעמים תוהים, איך העוף המוזר הזה מנהל את הארגון. אבל אחרי בהצלחה יש לומר. אז תודה. ואחרי שמכירים, מבינים שאפשר גם אחרת. הייתה לי אתמול שיחת סיכום שנה. עם המעסיק, מה שנקרא, עם המנהלת שלי. והיא שיקפה לי את השנה, שיקפה את ה... ואחד הדברים היה, כן, שצריך להתרגל אליי, שהבינו
שהבינו שהאירוע הוא לא רגיל. לא סטנדרטי. אבל היו הרבה מאוד מחמאות אחר כך, שאני מביא איתי הרבה מאוד רוגע, הרבה מאוד מקצועיות, הרבה מאוד דרך, הרבה מאוד דברים שהם מייצבים, ואני עושה את זה בדרך שלי. אחד הפודקאסטים הקודמים היו שדיברו על איזון, ונורא עולה לי כרגע המילה איזון, כי נשמע שאתה מצאת את הדרך שלך, כנראה דרך הרפלקציות והעצירות וההומור, לאזן בין כל הדברים, כי הכל מאוד אינטנסיבי. אתה מתחבר למילה איזון? מאוד מתחבר, ויש לי מדד, שעות השינה בלילה. שעות ואיכות או רק כמות? שעות ואיכות. היו שנים שלא ישנתי. ישנתי, התעוררתי באמצע הלילה מוטרד עם כל מיני דברים, ועכשיו זו אמורה להיות התקופה של הטרדות והטרדות. אני בחודש וחצי האחרונים ישנתי טוב מאוד, והצוות אומר לי, תשמע, חסר המורה וחסר רכז וחסר, וזה אומר, חברים, סוף העולם לא. אז הכל בסדר, הכל בסדר. היום אנחנו ב-11 ביולי, מצבת התפקידים והמורים הוא אישה ב100%. ומצאנו גם פתרונות למקומות ודברים של חוסר של מורים. הרבה מאוד פתרונות. בשורה התחתונה, 11 ביולי, כל השנה הבאה, מבחינת צוות, מוכנה, ואני נכנסתי, כשהתחלתי לנהל בצוות, נכנסתי לאירוע אחר לגמרי, חוסר של מורים וחוסר של תפקיד, אז עם הכנה מספיק טובה ומאורגנת, ומתוך המקום של זה מצב נתון, בוא נראה איך אנחנו יצירתיים ועושים אחרת, הצלחנו. שזה ממש מתחבר לי ככה להגיד לקראת סיום, אני אגיד מה אני שומעת, ואז תגיד אם גם זה משפט הסיום שלך. אמרת, קודם כל שום דבר לא סוף העולם, קרי קצת פרופורציות רגע, הכל כאילו משהו מאוד מרגיע, יהיה בסדר. ובאמת הדבר הזה של העצירות או הרפלקציה, זה רק מקדם את ההצלחה ואת העשייה, ולא להפך. כן. כי האמירה יהיה בסדר, היא תהיה ריקה מתוכן ואפילו מפחידה, אם לא יהיה לה כיסוי. יהיה בסדר מגובה ב-1, 2, 3, 4, אז יהיה בסדר. וואו, אתה רוצה להגיד עוד משהו ככה לסיום טיפ, מחשבה, כיוון, המלצה, ככה להשלמה שלה? כבר התחלנו וכבר נסיים. נכון, זה מרגיש ככה. עוד לא נגענו בעוד כלום, ועדיין אמרנו הרבה, עדיין נתת פה הרבה דברים. משפט לקחתי מאיזו תוכנית בטלוויזיה בערוץ אחד, תוכנית שיש בה כביכול טרמפ, שהמנחה לוקח טרמפ, לא מונית, הוא לוקח טרמפ ל5 או 10 דקות של רצועה, והייתה מישהי שעלתה כביכול על הטרמפ, סיפרה את סיפור חייה, זה היה בירוחם, והיא דיברה על החיים שלה, על מה הוביל אותה, ומשפט שאבא שלה אמר לה, קום ועשה מעשה. זה מה שהוא אמר לה, קום ועשה מעשה, כלומר, הדברים לא יקרו מאליהם, זה לא יהיה בסדר, צריך לעשות. עכשיו, העשייה, הדוינג הוא לאו דווקא, הוא לא רק פיזי. הדוינג הוא גם העצירות האלה, זה גם ללכת לים. קום ועשה מעשה, קום ותפוס כיוון, מה שנקרא. וואי, אז קום ועשה מעשה של דוינג משולב עם בינג, עם מפלקציה ועצירות ונשימות וים. תודה רבה, אשר טפירו. תודה. היינו יכולים עוד שעות, נעמת לי מאוד. אז הנה, מסתיים לעוד פרק של השאלה הניהולית היומית. תודה רבה, ניפגש בפרק הבא. ביי. ביי.